שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם עלו כל מיני שאלות לגבי הקשר בין מטריצות מייצגות שונות לאותו אופרטור לינארי. ואז הגדרנו מטריצה חדשה, מטריצת מעבר בין בסיסים. עכשיו נתחיל לחקור את התכונות והמאפיינים של המטריצה הזו. והדבר הראשון שנכיר זה שמטריצת מעבר בין בסיסים היא תמיד מטריצה הפיכה ועוד משהו מפתיע. בואו נתחיל. אז דבר ראשון, בואו נזכר בהגדרה של מטריצת מעבר בין בסיסים. אז יש לנו v מרחב וקטורי מעל שדה f, והיו לנו שני בסיסים b ו-S. כתבנו את איברי s באמצעות איברי b, ואז המטריצה שעמודותיה הן וקטורי הקורדינטות של s לפי b, של ה-W לפי ה-V, נקראת מטריצת המעבר. מהבסיס b לבסיס s. ואיך סימנו אותה? p מ-b ל-s. איזו שיות ולמטה? הכיוון מאיפה לאיפה עוברים, מהבסיס b לבסיס s. כלומר, איך זה היה נראה? הנה, כשעוברים מ-b ל-s, כותבים את s באמצעות b, את ה w באמצעות ה-vים, ואת המקדמים שמים בעמודות. p מ-b ל-s, בעמודות וקטורי הקורדינטות של S לפי b. וכמובן שהמטריצה יצאה ריבועית מסדר n על n. מי זה n? n זה המימד של v. והנה משפט שמדבר על התכונות של המטריצה p, מטריצת המעבר. יש לנו v מרחב וקטורי מעל לשדה f, שוב, יש לנו שני בסיסים, b ו-s, שני בסיסים של v. אז מטריצת המעבר p מהבסיס b לבסיס s היא הפיכה, תמיד הפיכה. ולא רק זה, ההופכית שלה, כלומר p מינוס 1, היא מטריצת המעבר מהבסיס s לבסיס b, כלומר ההופכית שלה היא מטריצת המעבר בכיוון ההפוך. כלומר, אם אני אקח את q מ-s ל-b, בסופו של דבר ה-q הזו תהיה p מינוס 1. למשל, שיעור קודם, לקחנו שני בסיסים של המטריצות 2 על 2, את e הסטנדרטי, ובסיס b מאוד סימפטי ונוח, זה היה זה, ובנינו את שתי המטריצות. מצד אחד, בנינו את p, מ-E ל-B, מהסטנדרטי לאחר, הנה, ואחרי זה, על ידי חישובים לא מסובכים מדי, בנינו גם את Q. מטריצת המעבר מ-B ל-E, כשכתבנו את E באמצעות B וקיבלנו את המטריצה הזאת. אם כך, מה אומר המשפט? אהה, המשפט אומר שלמעשה המטריצה Q הזאת היא P מינוס אחד, כלומר, לו היינו לוקחים את P שכבר מצאנו מאוד בקלות, ומוצאים את ההופכית שלה. שזה משהו שאנחנו יודעים לעשות כבר מזמן, מה שהיה יוצא לנו ביד בעצם זו המטריצה Q, מטריצת המעבר בכיוון ההפוך. טוב, כמובן שדבר ראשון צריך להוכיח את המשפט. אז יש לנו B זה בסיס ראשון, V1 ה-VM, יש לנו S הבסיס השני, W1 ה-WM, ועכשיו אנחנו נסתכל על אופרטור לינארי T מ-V ל-V. מי זה האופרטור הלינארי הזה? האופרטור הלינארי יהיה מוגדר באופן הבא: t של vj שווה wj, כלומר t של v1 w1, t של v2 w2. רגע, מאיפה לי שיש העתקה כזו? אהה, אם אני לוקחת בסיס ואני מחליטה מה התמונות שלו, לאן הוא הולך? יש משפט שאומר, למדנו את זה כבר ממש מזמן. שיש העתקה ליניארית אחת ויחידה שמבטיחה את קיום התנאים שרצינו. כלומר, מובטח לי שאכן קיים אופרטור ליניארי שלוקח את v1 ל-w1, v2 ל-w2 וכן הלאה. מה המוטיבציה לעשות את זה? שימו לב, האופרטור הזה, מה הוא עושה? הוא מעביר את הבסיס b לבסיס s. וזכרו, יש לנו מטריצת... מעבר מבסיס לבסיס. איך עוברים? איך עוברים ממקום למקום במרחבים וקטוריים? נכון, אנחנו עושים את זה באמצעות העתקות. אופרטורים במקרה הזה, כי זה מ-V ל-V. ולכן, המוטיבציה להגדרה הזו נובעת מהשם שיש לנו פה למטריצה. מטריצת מעבר בין בסיסים? בואו נעבור בין הבסיסים. איך נעבור? נכון, נעבור על ידי הגדרת אופרטור שמעביר את הבסיס B לבסיס S. עכשיו, מה זה קשור לענייננו? בואו נמשיך. עכשיו, בואו נבנה לאופרטור שלנו מטריצה מייצגת. זוכרים? יש לי אופרטור, אני מפעילה t על איברי בסיס, ואני אבנה את המייצגת שלו לפי הבסיס שאיתו אני עובדת, לפי הבסיס b. אז בואו נבנה את המטריצה המייצגת. איך עושים את זה? t של v1, התמונה היא w1, וכותבים את התמונה באמצעות הבסיס b. מחשבים t על הוקטור השני, מקבלים את התמונה השנייה, ומה עושים? כותבים את התמונה של v2 באמצעות הבסיס b, אותו בסיס שעליו אנחנו מפעילים את t. זה מה שמקבלים. עכשיו, בואו את זה, מה עושים בשלב הבא? נכון, כותבים את הקורדינטות בעמודות. ולכן, המטריצה מייצגת את t לפי הבסיס b, את ההעתקה המאוד ספציפית הזאת, שמעבירה את b ל-s. מהי המטריצה המייצגת שלה לפי b? הנה, בנינו אותה לפי ההגדרה. אבל רגע, שימו לב, מה שעשינו כאן היה לכתוב את ה-w'ים באמצעות ה-v', כלומר כתבנו את s באמצעות b. אז אם אני כותבת את הבסיס s באמצעות הבסיס b, אני בעצם בונה את מטריצת המעבר מ-b ל-s. ולכן למעשה, מה שעשינו פה, זה לבנות את מטריצת המעבר מ-B ל-S, כי כתבנו את S באמצעות B. כתבנו את S באמצעות B. נכון, כדולמדה אומר לנו כאן שמטריצת מעבר היא בעצם מטריצה מייצגת של העתקה מאוד ספציפית. מי זאת ההעתקה הזאת? זאת שמעבירה את בסיס B לבסיס S. ולכן מטריצת מעבר היא בסך הכל מקרה פרטי של מטריצה מייצגת. מהי ההעתקה הזו ש-P מייצגת? נכון, מעבירים את הבסיס B לבסיס S, שזה מה שרצינו לעשות. מטריצת מעבר היא מטריצה מייצגת של ההעתקה שמעבירה את ה-B ל-S. ולפי איזה בסיס בנינו אותה? לפי הבסיס B שממנו יצאנו. עכשיו, רגע, אנחנו על מטריצות מייצגות יודעים תיאוריה. T מעבירה בסיס לבסיס. בסיס לבסיס. ואנחנו כבר יודעים שאם t מעבירה בסיס לבסיס זה קורה אם ורק אם t הפיכה. כלומר ההעתקה הזו, האופרטור הזה, הוא אופרטור הפיך. ואם האופרטור הוא הפיך, המטריצות המייצגות שלו לא משנה לפי איזה בסיס, כולן הפיכות. ולכן המטריצה הזאת שלנו היא מטריצה הפיכה. T-B הפיכה. אבל T-B זה בעצם P מ-B ל-S, ולכן המטריצה הפיכה. נשאר לנו רק להוכיח שאכן, אם אני לוקחת את המטריצה מ-B ל-S ואני מחשבת את ההופכית, אני אקבל את Q. מי זאת Q? המטריצה שמעבירה הפוך מ-S ל-B. איך מראים שמטריצה מסוימת היא ההופכית של מטריצה אחרת? נכון. כשמדובר במטריצות ריבועיות, מספיק פשוט לכפול באחד הכיוונים ולקבל את I. כי אם המטריצות ריבועיות, ואצלנו הן ריבועיות, והמכפלה של אחת נותנת את I, אוטומטית. Q הפיכה ו-P היא ההופכית שלה. טוב, אז עכשיו אנחנו רוצים לבנות את Q כדי שנוכל לכפול. את P הרגע ראינו. עכשיו נבנה את Q. מה זה לבנות את Q? מ-S ל-B כותבים B באמצעות S. אז בואו נבנה את המטריצה, נכתוב את B באמצעות S, כלומר את ה-V באמצעות ה-W. הנה ה-V, כתבתי כצירוף לינארי של ה-W, השתמשתי באותיות בטא IJ, ומי תהיה המטריצה Q? מ-S ל-B, העמודות שלה זה הבטות. זהו, עכשיו יש לנו את המטריצה Q עם הבטות, ויש לנו את המטריצה P עם ה-A שבנינו בהתחלה. מה נרצה לעשות? לכפול q כפול p. ומה נרצה לקבל? נכון, את מטריצת היחידה i. זה יגיד לנו ש-q הפיכה ו-p יהיה הופכית שלה. עכשיו שימו לב, מאחר ואני רוצה לחשב q כפול p, אנחנו רוצים לעבוד על עמודות. q נמצאת בצד שמאל, ולכן p תעבוד על עמודות q. לכן את Q אני רוצה לכתוב קצת אחרת, להדגיש מי הן בעצם העמודות של Q. ואני מזכירה, מי הן העמודות של Q? מה זה ביטא 1 עד ביטא 1 עד ביטא 1 N? זה הקורדינטות של V1 לפי S וכן הלאה. ולכן, אם אלה הבסיסים שלי, אנחנו. לבניית P כתבנו את זה, אני מזכירה לכם שיהיה לנו פה מול העיניים, כי אנחנו רוצים לעשות חישובים. כתבנו את ה-Wים, כלומר את S באמצעות B, את ה-W באמצעות ה-V. בואו נשים לנו את זה פה בצד. ועכשיו נסתכל כך, Q כפול P. את Q אנחנו כותבים, כמו שאמרנו, קצת אחרת. נדגיש את העמודות, כי עמודות P יעבדו על עמודות Q. מי הן עמודות Q? אז העמודה הראשונה זה V1 לפי S, העמודה השנייה זה V2 לפי S, וכן הלאה, VN לפי S. הקורדינטות של הקורדינטות של B לפי הבסיס S, כי כתבנו B באמצעות S. זו Q. עכשיו, מי זאת המטריצה P? במטריצה P אני מסתכלת על הבנייה הזו. העמודה הראשונה זה a 11 עד A1-N, ופה לא... מעניין אותי להדגיש שזה בעצם הקורדינטות של w1 לפי b. אני מסתכלת על המקדמים. למה? כי אנחנו רוצים לכפול את שתי המטריצות האלה. הכפל פה ארוך, מסובך ומייגר, ולכן אני אראה לכם רק את התוצאה של העמודה הראשונה. מה יקרה כשאני אקח את q ואני אכפול בעמודה הראשונה של p? אני אקבל את העמודה הראשונה של התוצאה. ומה אני רוצה לקבל? מטריצת היחידה. לכן מה אני ארצה לקבל עמודה ראשונה? אחד וכל השאר אפסים. אז אני אראה לכם עכשיו שכשאני לוקחת את Q, שהנה העמודות שלה, ואני כופלת בעמודה הראשונה של P, כלומר בעמודה האדומה, אני אקבל את העמודה הראשונה של מטריצת היחידה. באותו אופן, אם ניקח את Q ונכפול בעמודה השנייה, נקבל את העמודה השנייה של מטריצת היחידה, וכן הלאה. אני אראה לכם. בד... הוכחה כאן את העמודה הראשונה, והשאר נראה בדיוק אותו דבר. אז בואו נתחיל. יש לי מטריצה כפול עמודה. זוכרים? מטריצה כפול עמודה. a 11 כפול העמודה הראשונה, a 12 כפול העמודה השנייה, A1-N כפול העמודה האחרונה. זו העמודה הראשונה של התוצאה. שאר העמודות, לא נסתכל עליהן. אז הנה התוצאה. הנה העמודה הראשונה של הכפל. שלוש הנקודות האלה אומרים, עכשיו תבוא העמודה הבאה בתור, ועמודה הבאה בתור, אנחנו לא נדגיש אותם. נתמקד בעמודה הראשונה של התוצאה. אז מה יש לנו? הראשון כפול עמודה ראשונה, השני כפול עמודה שנייה, וכן הלאה. הנה, הראשון כפול העמודה הראשונה, השני כפול העמודה השנייה, וכן הלאה. האחרון כפול העמודה האחרונה של Q. עכשיו, יש לי פה צירוף לינארי של וקטורי קורדינטות, זוכרים? קורדינטות זה לינארי, כלומר, מותר לי להכניס את הסקלרים פנימה, ומותר לי את כל הוקטורים להכניס תחת סוגריים מרובעים 1. בואו נראה את זה, הנה, מכניסים את A1, 1 פנימה, זה A1, 1 ו-1, וכן הלאה, A1, 2 ל-V2, ואז את הכל כותבים בסכום 1 ארוך. הקורדינטות, כי קורדינטות זה בעצם סוג של העתקה ליניארית, ואז אנחנו מקבלים שהעמודה הראשונה של QP שווה ל-A1, 1, V1 ועוד A1, 2, V2 ועוד A1, N, VN, כל זה קורדינטות לפי הבסיס S. למה S? כי בכל מקום פה יש לי את הבסיס S. טוב, אז מה כתוב כאן? אלה קורדינטות לפי s של הוקטור שכתוב פה, אבל מי זה הוקטור הזה? אה, מזל שאני מזכירה לכם פה בצד. a1, 1, v1 ועוד a1, n, vn זה w1, ולכן פה מופיע w1 לפי s, זו העמודה הראשונה של המכפלה. w1 לפי s. בואו נראה מה זה w1 לפי s. טוב, הנה w1. הוא חלק מהבסיס s, אז איך נכתוב את w1 באמצעות w1, w2 וכן הלאה? טוב, זה ממש פשוט, זה פעם אחת w1 ועוד 0 w2 ועוד 0 w1, ולכן הקורדינטות של w1 לפי s זה בעצם 1 וכל השאר אפסים. וזו העמודה הראשונה של מטריצת היחידה, n בסדר, n. ומה תהיה העמודה השנייה? כשניקח את Q, הנה, ונכפול בעמודה השנייה, נקבל באותו אופן את האיבר הזה כפול העמודה הראשונה, ועוד A2, 2, 2 כפול העמודה השנייה. נכנס הכל יחד ונקבל בעצם את W2 לפי S. ומה זה W2 לפי S? זה 0W1 ועוד 1W2 ועוד 0WN, כלומר העמודה השנייה של מטריצת היחידה. וכן הלאה. אני מקווה שהשתכנעתם שאכן מה שאנחנו מקבלים פה זו מטריצת היחידה. בואו נראה רגע דוגמה. הנה V, פולינומים ממעלה לכל היותר 2. אנחנו רוצים את מטריצת המעבר מהבסיס B לבסיס הסטנדרטי E. מי זה הבסיס B? וואו. V1 זה 1 ועוד 2 ועוד 3x בריבוע. 2 ועוד 3x ועוד 5x בריבוע, 5 ועוד 7x ועוד 13x בריבוע. וואו, איזה בסיס קשה. מה אנחנו צריכים לעשות בשביל זה? אנחנו צריכים לכתוב את e, הסטנדרטי, 1x, x בריבוע, באמצעות הבסיס הזה. קשה לך? האמת, גם לי. איך אני אכתוב עכשיו את 1, האיבר הראשון בבסיס e, באמצעות v1 ו-2 ו-3? זה נראה לי מאוד מסובך, ואת x ואת x בריבוע. מאוד מסובך, מה נעשה? יש לנו פתרון, הרגע ראינו. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחשב את המטריצה שקל לחשב. לכתוב את הסטנדרטי באמצעות B זה קשה, אבל לכתוב את B באמצעות הסטנדרטי זה קל, כי איך כותבים אחר באמצעות סטנדרטי? נכון, כל מה שצריך לעשות זה לכתוב את האחר בעמודות. אם רוצים לעבור מסטנדרטי לאחר, כותבים אחר בעמודות. מה זה אומר לכתוב אחר בעמודות? הווקטור <עבד תורה> הראשון זה 1 ועוד 2x ועוד 3x בריבוע, את זה נכתוב בעמודה 1, 2, 3. את 2 ועוד 3x ועוד 5x בריבוע נכתוב כעמודה שנייה, 2, 3, 5. ואותו דבר עם האחרון, איך כותבים את 5 ועוד 7x ועוד 13x בריבוע באמצעות הסטנדרטי? נו, 5, 7, 13. 5, 7, 13. זהו. את זה היה ממש ממש קל למצוא. רק מה? זה לא מה שביקשו. אני מצאתי מ-E ל-B, ביקשו ממני את Q, מ-B ל-E. מה עושים? אה, המשפט אמר שאנחנו צריכים לחשב את ההופכית. ניקח את P, נצמיד את I, הנה. כמובן שאת החשבון הזה אני לא אראה לכם, אבל אנחנו כבר יודעים מה לעשות, יש לנו אלגוריתם, יש לנו שיטה מאוד נוחה לחישוב ההופכית. אז פשוט נחשב את ההופכית, והנה מה אנחנו מקבלים. כשפה כתוב I, פה כתוב P מינוס אחד. זהו. עכשיו אנחנו כבר יודעים, Q מ-B ל-E זה P-1. מי זה P-1? הרגע חישבנו, מינוס 4, 1, 1, 5, 2, מינוס 3, מינוס 1, מינוס 1, 1. זהו, סיימנו לחשב. עד כאן לפעם הזו. בפעם הבאה נמשיך לחקור ולראות תכונות נוספות של מטריצת מעבר בין בסיסים. תודה רבה לכם.